זה? ככה, בפירוש. בפירוש. בפירוש, אדם מתנהג בשביל הדעת עם עצמו, זה הדוגמה, הצורה הכי טובה להתנהג בשביל הדעת. אתה רואה לפעמים אנשים במצבי חירום לא עלינו. תרגע, תפסיקו, תפסיקו לפחד, לא לפחד, לא לפחד. אתה מאוד מרגיע אותנו, אתה ממש מרגיע אותנו. עכשיו אדם אומר לאנשים, בואו של אמונה, קדוש ברוך הוא שומר עלינו, שם בר שומר עלינו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. זה מלחמת גוג ומגוג, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. משיח עוד דקה מגיע, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אתה משדר אמונה או ההפך אמונה? זה אחת הבעיות שלנו, שאנחנו מדברים עם הילדים ועם משפחה ודיבורים של אמונה, מתוך סטרס. עדיף לא לדבר דיבורים של אמונה במקרה כזה, לעשות ישימות עמוקות, לעשות משחק, אפילו רק משחק התנהגות של אמונה. שוב הדעת, שלוות הנפש. הצורה הכי טובה, אגב, באמת לדבר, לעבוד עם משפחה, זו הצורה הכי טובה, זה באמת להדריך את הבית לדברים של ישיב הדעת. אפילו עיסוקים פשוטים. יש לך ילד שמפחד, אני הבית הרבה פעמים ילדים, אתה מפחד? סגולה לפחד שטוף כלים. גם אני מרוויח שוטף כלים, וגם על הדרך, באמת רפואה לפחד. אדם שעסוק בפעולה, אין לו פחד. תגיד תהילים, אבל בלי לחץ, בלי לחץ. אל תגמור לי את כל התהילים עכשיו, אל תעשה לי 40 יום יום אחד. בסדר? תגיד ישיב הדעת, תהילים. אין משהו, תקרא סיפור לילדים הקטנים. תעשה משהו, תעשה ריכוז. תספור, מה, לא, ספור פעלות לא כדאי, כי אתה, זה חלק מהטרילול. אבל יש מספיק מעשים טובים לעשות, דיבורים, פעולות פשוטות, זה הכי טוב. ואז כשיש שונה, אפשר לדבר דיבורים של אמונה, אבל באמת, באמת, הדיבורים של האמונה עוברים דרך התנהגות של אמונה. כשאתה מתנהג באמונה, ותוך כדי אתה יכול להכניס דיבורים של אמונה, כי הוא שומר עלינו, ודאי, הוא איתנו. אין לנו עיסוק עם מה שקורה. מה שקורה זה בעל הבית שזה מאוד מרגיע הדבר הזה. אנחנו מתגלגלים קצת עם לא דיבור, אבל זה מסיים משהו. כי זה מאוד חשוב, אני לא יודע, דיברנו על זה כמה פעמים, אבל חשוב לשנן את זה. אדם מתערף את דעתו עליו כי הוא חושב בתת מודע שיש לו תפקיד שתתערף עליו דעתו. הוא חושב שזה התפקיד שלו. הוא חושב שהתפקיד שלו נהל את האירוע. באמת הוא חושב ככה. למה אנחנו חושבים ש... מה קורה? כי בעומק, מאחורי הקלעים יש לנו מי שאומר, תקשיב, כולם מוטרפים והולך קורה משהו, אתה צריך לדעת מה קורה, אתה צריך להכיל את האירוע, אתה לא יכול להכיל את האירוע. אתה לא יכול להכיל את האירוע. אתה יודע על זה שאתה לא יכול להכיל את האירוע. יש מי שמנהל את האירוע. יש בעל הבית לזירה. הוא מנהל את האירוע. אני לא מתחיל להכיל את האירוע. אני אכפת לי, מתפלל, לא מכיל את האירוע הזה כי אני לא יכול להכיל אותו. יש בעל הבית לזירה. כל המרירים והמסוכנים שממלאים את התקשורת, ברוך השם שאנחנו כמה שפחות להיות חשופים לזה, זה אנשים שמנסים להכיל את האירוע ולא יכולים להכיל את האירוע, ואתה שומע את המרירות, הייאוש הנוראי שלהם, והם חלק מהאסון, הם חלק מהאסון, הם בעצמם נפגעי פעולות איבה, אבל הם יוצרים פעולות איבה, עם הדיבורים, עם המרירות, עם הפחד, עם הכאוס הזה. זה לא תפקיד שלך, אתה לא יכול לנהל את האירוע הזה, הוא יש מפקד לאירוע. מה אתה שואל שאלות? אתה רוצה להחליף את זה? אתה לא יכול לנהל את האירוע. יש מי שנהל את האירוע, אתה חייל. איפה בבית שלך? פיקוד העורף, שמור על העורף. שנזכה, מי שבדעת.